אז אני דוד לוי, מאיר לוי, מה שבא לו. אני כבר משהו כמו 8 שנים מקבל כסף כדי להפוך קפה לקוד. באמת אנתוזיאיסט של JavaScript ושל Vue, באמת מתלהב מכל דבר קטן. כבר משהו כמו 3 שנים, קצת יותר, אני בתיקל. זו חברה של יועצים טכנולוגיים. ככה אנקדוטה קטנה עליי, אני את האתר הראשון שבניתי זה היה בערך ב-ASP3 עם MySQL, זה היה כשהייתי בגיל 12-13, אני חושב שזה הפעם הראשונה שפגשתי JavaScript בבקאנד, זה היה JScript של מייקרוסופט עם ASP, מה שנקרא עולמות ישנים ועתיקים, ומזל שנכחדו. אז ככה, קצת לפרויקט שהגענו אליו, אז מה זה גרינפרס? גרינפרס בעצם זאת פלטפורמת אופן סורס, שנועדה בעצם כדי לייצר בלוגים ואתרי תוכן, שמתאימים בעצם לכל הנוגעים בדבר, לכל הסטייק הולדרים. וקודם כל, צריך לשאול את השאלה, למה בעצם לפתח דבר כזה בעולם של ימינו? הרי יש הרבה מאוד פתרונות, יש וורדפרס, ג'ומלה, דרופל, יותר מתקדמים כבר גוסט, ויש פתרונות הג'מסטק וכדומה. אז כדי באמת לענות על השאלה, למה לפתח בעצם פלטפורמה כזאת, אני אתחיל קודם כל מההסבר של למה אנשים אוהבים את וורדפרס, למה אני לפחות. אז מהצד של הקונטנט אדיטור, אם אני עורך תוכן ואני רוצה לערוך תכנים ולכן אפשר שמרה של זה. אז בצד של content editors, אם אני עכשיו עורך תכנים, יש לי אתר ויש לי כמה אנשים שעורכים את התוכן, ואני רוצה לנהל גם את התכנים וגם פרסומות וגם דברים שמתעדכנים על בסיס יחסית קבוע, ואני לפעמים אוהב דווקא להיות מהצד הזה, נסתם גם הרבה אנשים, אז אנשים במקרה מהצד הזה מאוד אוהבים את וורדפרס, הוא מאוד קל להתקנה, לא צריך יותר מדי דברים סובכים, כל אחד שלא יודע לתכנת יכול להרים אתר, יכול להוסיף טמפלייטים ופלאגינים ומה לא, ולקבל אתר שעובד, בסוף של דבר מקצה לקצה, מאוד מאוד בקלות, מאוד נוח לאנשים שהם לא טכנולוגיים. אז אני רציתי להקים לעצמי באמת איזשהו בלוג, והתחלתי באמת עם הדבר הזה, וככל שרציתי להיכנס פנימה ולעשות את הדברים קצת יותר מתוחכמים, אז באמת כשנוגעים ביותר פנימה מגלים שבעצם וורדפרס זה סוג של קצת פאץ' על פאץ', דברים שנבנו ככה עם השנים, הרבה מאוד קוד ספגטי, הרבה מאוד דברים שתלויים אחד בשני ומעורבים אחד עם השני, ולא כיף ולא נוח לפתח דברים חדשים לסביבה הזאת. ומשם בעצם הגעתי מה שחשבתי שאני רוצה להגיע אליו. אז בעצם המטרות של גרינפרס זה שהוא יהיה קל, שהוא יהיה קל גם להתקנה וגם לשימוש, מצד של כל האנשים שמשתמשים בו, גם קל לפתח עליו ולעשות דיפלוי לסביבה, וסקייל אם אני ממש רוצה הרבה מאוד משתמשים, ואפשרות שהיא קצת יותר לימינו, גם separate and replace, אני רוצה להחליף מודולים במודולים אחרים, אני רוצה להשתמש בטכנולוגיה בשם third parties, אני רוצה להחליף פלאגינים וכן הלאה, זה כל צריך להיות מאוד מאוד קל במובנים באזורים האלה גם כן. אם נגיע בעצם למי הנוגעים בדבר של גרינפרס, אז בעצם יש לנו את, בואו נקרא לה מור, מור היא בעצם עורכת תוכן, מנהלת אתר שיש לה הרבה מאוד תכנים, והיא רוצה להרים אתר מאוד מאוד בקלות, יש את תום מצד אחד שהוא מפתח של בוני אתרים, מכין טמפליטים, פלאגינים וכאלה, ורוצה למכור אותם בשוק החופשי, הוא רוצה להרים אתרים מאוד בקלות, ויש אתכם, אולי בסוף הסשן הזה תצטרפו אליי ותכתבו קוד פתוח, וגם אתם רוצים, שלכם מאוד קל לתרום לקוד הפתוח, ומטרה של גרינפרס היא גם שיהיה לכם מאוד מאוד קל להצטרף לפרויקט, אז אם נחלק את זה ככה בכותרות מאוד כלליות, אז נסתכל על מור, אז היא רוצה שיהיה לה one click install כזה, ועדכונים שוטפים מאוד בקלות, אם יש עדכוני גרסאות,
והיא רוצה את היכולת שבעתיד, אם יהיו לה הרבה מאוד גולשים, היא תוכל לעשות סקייל, ופלאגינס מכניזם, כי היא רוצה לקנות פלאגינים ולהתקין פלאגינים מאוד בקלות, היא רוצה אדמין פאנל שלא תלוי בגיט, היא לא מתכנתת, אז היא צריכה איזשהו אדמין שבאמת יכול לנהל את האתר הזה, והיא רוצה להיות מקום ראשון בגוגל, אז היא צריכה SEO. תום שהוא מפתח של אתרים ומפתח פלאגינים וכדומה, אז הוא רוצה סביבות פיתוח ודב, הוא רוצה encapsulate and theme milling, הוא רוצה להרים טמפלייטים ולבדוק אותם, ולהכין עיצובים בלי לגעת בכל הפלטפורמה, ובלי להכיר בכלל את כל הפלטפורמה, הוא רוצה גם פלאגינס מכניזם, כדי שהוא יוכל באמת לייצר את הפלאגינים שלו ולמכור אותם, והוא רוצה deployment system, אם הוא רוצה בעצם להרים אתרים ולמכור אותם מאוד מאוד בקלות, מה שנקרא שגר ושכח כזה ולהתקדם הלאה. ואתם, כשאתם מצטרפים לכתוב ולתרום לקוד פתוח, אתם בטוח רוצים להרים את הסביבה מאוד מהר, כדי שתוכלו ממש להיכנס מהר מאוד לאזורים שנוחים לכם, שאתם מבינים בהם יותר, עם front-end, back-end, DevOps, מה לא. אתם רוצים encapsulated code contribution, זאת אומרת, אתם יכולים לתרום רק לחלקים שאתם מבינים בהם, בלי להכיר את כל הפלטפורמה אפילו. וגם אתם רוצים התקנה בקליק, זאת אומרת, לא צריכים עכשיו לעשות פה הרבה התקנות וקומפיילרים וכאלה, כדי שתוכלו, שתהיה לכם סביבה שתוכלו לעבוד עליה. אז קצת, אז בעצם, אם נסתכל לנוגעים בדבר, אז יש אתכם, יש את מור ותום. מצד השני, יש הוסטינג סרוויסס שצריך להתחבר אליהם, וסטוריג' סרוויסס כמו S3 או גוגל קלאוד סטוריג' או שרת FTP, של קבצים ותמונות, ויש לנו עוד קלאוד סרוויסס בשביל third parties ופלאגינים שרוצים להיות צד שלישי ורוצים להחליף חלק מהסרוויסים. אז זה בעצם הנוגעים בדבר. נסתכל רגע ככה ב-i-level על הסרוויסים שקיימים בפלטפורמה, חילקתם לצבעים, ה-4 זה בעצם יותר back-endים, הכחולים כאן זה עולמות הפרונט-אנד, בעצם הפלטפורמה עצמה כתובה כמיקרו-סרוויסס, כל הסרוויסים כאן הם בעצם נוד, מונגו, אקספרס ורדיס בשביל קאשינג, יש אותנטיקיישן מכניזם ליוזרים, אסט סרוויס לנהל קבצים מול שרתי סטורג', סיקרטס שעובד מולו בשביל לנהל באמת סיקרטים ואינקריפשנים וכדומה, יש לנו קונטנט סרוויס שמתעסק בתוכן עצמו של האתרים, פוסטים וקטגוריות ותפריטים ופרסומות ומה לא, ומהצד של הפרונט-אנד יש לנו את בעצם את האדמין פאנל, שהוא פרונט-אנד סינגל פייג' אפליקיישן בוויו, יש לנו בלוג פרונט שהוא סרוויסייד רנדרד שכתוב בנאקסט, במטרה בעצם לאפשר גם יכולות של תים, של טמפלייטינג, שיכולים להתחלף גם on demand, וגם בעצם את היכולת לעבוד מול כל אותם הסרוויסים האחרים. מסתכל קצת ברמת הגייטווי של האפליקציה, אז בשרתים מאוד קטנים, בלוג פרונט עצמו, בגלל שהוא עובד כבר זה, אז הוא סוג של גייטווי, שרתים יותר גדולים, והמערכת עצמה יש לה יכולות של סקייל ומולטי טננסי, שזה אומר ש... אפשר להרים כמה אתרים שונים לגמרי, עם יוזרים שונים, עם מערכות שונות על אותו, על אותם דאטאבייסים ואותו שרת. אז באזורים האלה יש גייטווי אחר של Nginx. אתם יכולים לעצור אותי אם אני פה חופר לכם על יותר מדי לעומק. וזהו, אז אני אשמח שתצרפו אליי בסוף הדבר הזה. יש כאן הרבה מאוד חלקים, יש כאן CLI כדי להתקין דברים מאוד מהר, ויש כאן... חלקים של DevOps, כי בסופו של דבר יש כאן גם קוברנטיס וגם סביבות פיתוח של בדוקר ו-PM2 וגם הרבה דברים מעניינים, גם back-end ו-front-end, כלומר. תודה רבה.